שלושת העובדים שפועלים, שבאים לערער פה היום, הוא שהם עבדו במקום העבודה, ובזמן שהם עבדו, הם אמרו, שכר המינימום מגיע לנו, אנחנו הולכים לבית הדין, הגישו תביעה בבית הדין, ואז המעביד פיטר אותם מהיום להיום, אפילו בלי שימוע, בלי מכתב פיטורים, לקח מהם את, בסוף יום העבודה את האישור כניסה, אמר לו, אל תבוא מחר. ובית הדין אפשר למפעל הזה לפטר את העובדים, אלא בקושי עם פיצויים, שני עובדים, עובד אחד אפילו פיצויים לא קיבל, ובית הדין נתן לו את זה, ועוד חייב אותם לשלם 20,000 שקל הוצאות לצד השני. הם מקבלים שכר על פי התנאים הירדנים, שכמובן משאיר אותם עם שכר מאוד מאוד נמוך ובלי תנאים סוציאליים. בישראל היום חובה לבטח את עובד ביטוח פנסיוני, בירדן אין, חוק, אין חובה כזאת. שני, יש מקסימום של ימי חופש בירדן, עובד ותיק בישראל יכול להגיע יחד עם ימי חג. ל-35 ימי חופש בשנה, בירדן המקסימום הוא 21. בעת פיטורים, הזכאות בישראל היא חודש בשנה, בירדן המקסימום הוא 9 שנים, ואין זכאות להבראה. יש שם בעצם חוק שאם מפעילים אותו, בעצם זה הרשאה לנצל את העובדים. הייתה קביעה של בית הדין האזורי לעבודה, שהעובדים האלה שעובדים באזור תעשייה ניצני שלום, יועסקו על פי הדין הירדני כפי תוקפו בשנת 67. אנחנו כרגע מערערים על הקביעה הזאת בבית הדין הארצי. לפני 67 היה חוק ירדני. בירדן החוק כבר השתנה מאז כמה פעמים לטובת העובדים. עובד בין שהוא בא מיפן, או בין שהוא בא מסין, או בין שהוא בא מהשטחים הפלסטינאים, או בין שהוא פלסטיני או יהודי, צריך לקבל את אותם זכויות, את אותם תנאים ואת אותו דין וחוק. היום יום נפילת הבסטיליה באופן סמלי, ואנחנו מאמינים שחומות ניצני שלום ייפלו ושיהיה פה דו-קיום הוגן ליהודים ולפלסטינים.